אני לא יודע מה לעשות איתך. אני לא יודע, תגיד לי אתה, אני לא יודע מה לעשות. תראה, למשל, באולפן, כשלא ידעתי, כשלמדתי עברית ולא ידעתי מילה, אז היינו מבקשים ממני להעתיק 1,000 פעם. 1,000 פעם, איך עושים הגיונית? עין, יוד, גימל, דלת, רש, שמח. כן, טוב, תשמע, תכתוב 4,000. באמת? תודה רבה. בסדר, בסדר. לא, תודה, באמת, תודה. בסדר, בסדר. באמת, תודה. 100%. טוב, תודה. הגיונית. כן. מה? לא, אין לי שום דבר נגד המבטא שלו. הוא עושה טעויות בעברית, וזה טלוויזיה. וזו. אני יודע שגם לך יש מבטא זר, ודרך אגב לא אומרים מבטא שר, אלא מבטא זר. כן. טוב, אני אבקש ממנו סליחה. אני אבקש. כן, להתראות. אופיד הזה. אולי לא הייתי צריך להתרגז אליו כל כך, אבל אדם ויצריו, כתבה גילי בוכוולטר שמבחינה בתוכה בין הטוב והרע. בבוקר, בהאור העולם משנתו, ניצבו מול עיניו ברנשים. זה היה היצר הטוב בנפשו, והיה גם הרע. המציק. היצר הטוב, המועיל, העוזר, והיצר הרע, את הטוב הוא עוצר. ניצבו שניים אלה, ופתחו בתגרה, ימים על ימים לא פסקה המריבה. כיצד תיגמר? מה יהיה הסוף? רק אדם לבדו יוכל להחליט. רק אדם לבדו יבחר לו. רק אדם לבדו. שלום רוני. שלום. מה שלומך? בסדר גמור. את מתרגשת? כן. טוב, בואי נראה את האפשרויות שעומדות בפנייך היום בגלגל החוויות. בואי. הנה, להצטרף לסיור משטרתי, לבלות מאחורי הקלעים של קרקס, לנהוג במכונית מרוץ, לעבוד במספרת כלבים. כן, רוני, מה את מכל אלה הכי רוצה? אחי, אני רוצה לבלות בקרקס. למה? כי זה נראה הכי כיף. מה תעשי שם? נשמע הכי כיף. יהיה עם חיות, יראה לוליינים. הכי כיף זה יהיה שם. מה את הכי לא רוצה? להשתתף בסיור משטרתי. מה יש? אני לא אוהבת משטרה, ולא מעניין אותי משטרה. טוב, בסדר, אני מקווה שככה זה יישאר גם. בואי, את תפעילי את הכפתור הזה, ונראה מה יעלה בגורלך. מה יש לנו פה? לבלות מאחורי הקלעים של הקרקס. כן, אני חושב שזה מה שרצית, לא? נכון. מה את אומרת? אני מרוצה. ותמשיכי איתם בהמשך של הסיור? כן. טוב, רוני, אותך ואת החוויה שלך נראה בפעם הבאה, ועד אז להתראות. תודה רבה ולהתראות. אם יש לכם לא רק שירים, אלא ביקורת, טענות, בקשות, תלונות, אתם יודעים את הכתובת. סליחה. שישאר בינינו. הטלוויזיה הישראלית. רוממה ירושלים. ביקור. 919-03. בואו ונראה, בואו ונראה. קלפים על השולחן. איפה אנחנו לא בסדר? נכון, זייפנו פה ושם. טעויות בעברית, לא אחד ולא שניים. לא אחת ולא שתיים. אבל לא ייתכן שלא עשינו שום דבר חיובי, פשוט לא ייתכן. קחו לדוגמה מעשה תום. מעשה תום הוא 100% תום. אז לא צריך להגזים גם בביקורת עצמית. בשום דבר לא צריך להגזים. מעשה תום. מעשה תום. יפעת שחל, בת 11, גרה בשכונת גבעת שרת. לילדי השכונה שלה לא משעמם. בשעות אחר הצהריים הם מתכנסים ומבלים יחד. הם קוראים יחד ספרים, שומרים על כושר, מטיילים בסביבה. כמו כן, הם מטפלים בגינות השכונה, ולמסיבות
הם מכינים תיאטרון בובות. גם לילדים וגם ליפעת כיף להיות יחד. קרובים זה לא פיקניק, זה ביקורת עצמית. מכירים או לא מכירים? מכירים, מכירים. נמצאים איתנו היום בן ואבא, הבן. דניאל. האב. אריה. את כללי המשחק אני מקווה שאתם מכירים, אנחנו נבקש מהאב אריה לצאת, נשאר עם דניאל, נשאל אותו את כל השאלות עליך. להתראות. דניאל, איזה בעל חיים אהוב על אבא? כלבים. רק? כלבים. יש לו כלבים מיוחדים שהוא אוהב? כן, את הכלב שלנו. איזה סוג זה, איך קוראים לו? קוק ספניאל מעורב. פי, איזה בקיאות. תגיד, אבא עורך דין, נכון? כן. איך הוא מגיב אם הוא מפסיד במשפט? אני לא יודע. מה לא יודע? אף פעם לא ראיתי אותו מפסיד. חשבתי שהוא לא מפסיד בכלל? אני לא יודע. טוב, איזה קבוצת כדורסל אבא אוהד? אני לא חושב שהוא אוהד. לא כדורסל, לא בכלל? לא. איך אבא מגיב כשאתה מקבל עונש בבית ספר? הוא קצת כועס. קצת, איך, איך? הוא... עושה לך חקירת שתי וערב? לא. הוא אומר לי, תנסה יותר ואתה תפסיד דברים אם אתה לא תשפר את הציונים וזהו. וזה משפיע? כן. טוב, אנחנו נקרא לו ונשאל אותו את השאלות האלה. אריה, איזה בעל חיים אהוב עליך במיוחד? כלב. כלב, כן, כבר קיבלת תשובה תואמת, אבל יש איזה כלב מסוים. כלב שלנו. איזה סוג זה? זה קוקר מעורב עם גולדן רטריבר. בסדר, יש לו גם שם? בטח, מדודי. טוב. מי בוחר פה? זה האותות. תגיד לי, אם אתה מפסיד במשפט, איך אתה מגיב? בצער. בצער, איך רואים את זה? מה מרגישים בבית? מה רואים עליך? מרגישים מתח. מתח? בבית אני לא יודע אם מרגישים, אבל אני מרגיש מתח. ועל הילד במיוחד? בדרך כלל אני לא מפסיד, אז אין לי בעיה כזה. זה מה שהוא גם אומר. איזה קבוצת כדורסל אתה אוהד? מכבי תל אביב. למה בן שלך לא יודע מזה? מה? למה בן שלך לא יודע מזה? מה, אתה לא צועק בסלון? מה, לא? אנחנו אנשים מתורבתים, לא צועקים. אפשר, למה? איך אתה מגיב כשדניאל מקבל עונש בבית ספר? מהיר לו על זה. איך? מה אתה אומר לו? שמעת שקיבלת עונש. זהו, דיווח. דיווח. אתה לא מעיר לו שלעתיד, משהו, חינוך, שחקירת שתי וערב, אני יודע? יש, כל מיני, יש סנקציות בעניינים. כן? בוודאי. טוב, אנחנו נבקש עכשיו מדניאל לצאת, נשאר איתך ונשאל אותך עליו. אריה, איזו בדיחה דניאל אוהב במיוחד לשמוע או לספר? יש לו איזו בדיחה עם איש קטן ואיש גדול, אני לא חושב שזה כך טוב לטלוויזיה. למה זה, גס? זה קצת ככה, לא על הגבול, זה על הבנקט. נראה, אולי הוא ירצה לספר. זו הבדיחה שהוא גם אוהב לשמוע וגם לספר? כן. כמה מחכים יש לו באוסף? פוף, המון, אני לא יודע. כמה? תן בערך, סדר גודל. 40-50. 40-50, כל אחד אחר. כן. יש לו גם דאבלים. להחלפות. כן. תגיד, מה העונש האחרון שהוא קיבל בבית ספר ולמה? בבית ספר קיבל עונש, בבית ספר אני חושב שהוא לא קיבל עונש. איפה הוא קיבל? בבית? איזה? יש לו כל פעם, הוא לא יכול לצאת, לא לשחק עם ה... אחרון. כמו שאני לא זוכר. מה העונש הכי חביב? לא קולים לו את האופניים בינתיים. נראה. זה העניין כנראה. טוב, איזו פינה בתוכנית שישאר בינינו דניאל הכי אוהב? אני לא יודע, אני לא מכיר את התוכנית. והוא מכיר? הוא מכיר. טוב, אנחנו נקרא לו, נשאל אותו, ונראה. דניאל, איזה בדיחה אתה אוהב ומיוחד לספר או לשמוע? את הבדיחה לסדיסטים. מה זה? לספר לך? בטח, אני לא מכיר. משפחה סדיסטית נסעה לראש הנקרה. כן. בדרך הם ראו כלב, אז האבא שאל לדרוס אותו, אז הילדים אמרו כן, כן, אז האבא דרס. בדרך הם ראו זקן, עובר את הכביש, אז האבא שאל לדרוס אותו, הילדים אמרו כן, כן. אז בראש, שהם הגיעו לראש הנקרה, האמא עמדה על ראש הצוק, אז האבא שאל לדחוף אותה, אז הילדים אמרו לו כן, כן. אז הוא דחף. ואחרי זה הוא ראה את הילדה הקטנה בוכה, אז הוא שאל, למה את בוכה? אז הוא אמר, כי היא אמרה, כי הסתירו לי. כן, אתה רואה? אני חושב שקיבלת תשובה לא תואמת, כי לא בגלל שהבדיחה לא טובה, אלא בגלל שזו לא הייתה תשובה שאבא אמר. כנראה שיש עוד בדיחה. איזה בדיחה אתה אמרת? איש גבוה, איש קטן. אז מה אתה יותר אוהב? שניהם ביחד. טוב. תגיד לי, כמה מחכים יש לך באוסף? נדמה לי
165. 165! תראה, אם זה היה קרוב, היינו נותנים תשובה תואמת, אבל זה מאוד רחוק. מה אבא אמר? 40-50. תעדכן אותו, תעדכן אותו. מה העונש האחרון שקיבלת בבית ספר, ולמה? לצאת החוצה. מתי זה היה? לא זוכר. ואתה לא מספר בבית? לא. טוב. איזו פינה בתוכנית שישאר בינינו אתה הכי אוהב? קרובים זה לא פינה. זאת אומרת זו. טוב, זו תשובה לא תואמת, אני הייתי נותן לך את זה תשובה בפנים, רק בגלל שזו הפינה הזו. טוב, יש לנו תשובה אחת תואמת, ויש כנראה על מה לעבוד. עם 165 מוחקים אני לא הייתי דואג, מכל מקום אתם זוכרים בספל. תודה רבה. נו, אתה יכול להיכנס רגע? בני ונו, מי נתן להם את השמות האלה? עכשיו תורך. מה כבר לא בסדר, דורון? מה כבר לא בסדר? אני אראה לך מה כבר לא בסדר. מה יש לך? שתחליטו אם אתם חברים או לא, תודיע לי, בסדר? מאה אחוז. גיבור, טמבל, בחיי. איי! תגיד לי מה זה. מה זה? תגיד לי אתה מה זה. לא, תגיד אתה מה זה. תגיד לי אתה מה זה. זה בסדר גמור, דורון. לפי דעתי אני ממש נפלא. נפלא? נו. אתה יודע מה? זה לא רע. מה לא רע? זה... מה לא רע? זה מצוין, דורון. חוץ מזה, מה איתך? מה איתי? אתה חושב שאתה כזה נהדר? אני אמרתי? כל כך מושלם? אני אמרתי? נו, תסתכל. בשעת חשבון כל הספרות. יצאו מתוך המחברות. אני לא הייתי שם, אבל הייתה שם מסיבה גדולה. נו, אתה לא מתבייש, תגיד. מתבייש. זהו. תלמד מהשגיאות שלך ואל תעיר כל הזמן לאחרים. קח עין על עצמך, שיעור בביקורת שכתב מתי לוי מחדרה. יא, שני שירים מילד אחד. מתי לוי, בחור שיש לו חוש ביקורת. קח עין על עצמך. אל תזיל דמעה לשווא, אל תשחק באש, אל תאמר דבר בחזר. וסתם אל תבקש, דבר בנימוס ותן כבוד, אל תתבטל, לך לעבוד. לכל דבר יש התחלה, לכל דבר יש סוף. עשה דברים במחשבה, היה תמיד חבר, הראה התנהגות טובה, קח עין על עצמך, שקול תמידים לפני שתדבר. יהיה חברותי ומאושר, יחיה חיים שלווים, קח עין על עצמך. אל תגרום לעצמך כאב, אל תיקח צ'אנס מוקדם מדי, אל תפתח בכל אחד. שמור על עצמך, נא היזהר, הסתכל על פרחי הבר, קרא בספרים, תרחיב את האופקים. לכל דבר יש התחלה, לכל דבר יש סוף. עשה דברים במחשבה, אהיה תמיד חבר, הראה התנהגות טובה, קח עין על עצמך, שקול תמיד לפני שתדבר, תהיה חברותי ומאושר, תחיה חיים שלמים, קח עין על עצמך. עשה דברים במחשבה,
כלל ראשון בביקורת עצמית, מתי לסיים? להתראות. שישאר בינינו תוכנית יפה מאוד. אז למה הם לא זכו באוסקר? תודה ותראי, ואם זה לא מצליחים בעינייך, אז... זה לא משמיני. שישאר בינינו. שישאר בינינו, מה שהיה בין שנינו, מה שהיה בין שנינו, שישאר בינינו. שישאר בינינו. כמה פעמים רצית להחליף את ההורים שלך? בהורים אחרים. טובים יותר, לוחצים פחות, אולי יפים יותר, עשירים יותר, אולי רזים יותר, מבינים יותר. לפעמים כן, ולפעמים לא, למה שלפעמים הם מתי שאני רוצה משהו, אז הם לא נותנים לי, ולפעמים כן. ההורים שלי לפעמים עושים שגיאות, כשהם לא מסכימים, כשאני אראה טלוויזיה עד מאוחר. אני לא הייתי רוצה להחליף את ההורים שלי, לפני שהם מאוד רציניים אליי, ואני מאוד אוהבת אותם, והם עושים מה שאני, לפעמים הם עושים מה שאני מבקשת. אני חושבת שההורים שלי היו רוצים להחליף אותי לפעמים. אני לא רוצה להחליף את אמא, אבל קצת את אבא. למה? כי אבא שלי תמיד רציני. אני הייתי רוצה את ההורים הכי טובים בעולם שנותנים הכל. שלום, לא, זה לא מדור לפני ההורים. דורון, תעשה משהו, אי אפשר בצורה כזאת, כולם חושבים שאנחנו מחליפים בהורים. אני מבקש מכל הילדים שמטלפנים אלינו כדי להחליף הורים להפסיק. אנחנו לא נוכל לטפל בבקשות, אנחנו נוכל לייעץ בעזרתו של המומחה שלנו לענייני חינוך הורים, פרופסור יתומי, שיהיה כאן אחר כך. אוף, כל הזמן תפוס שם. אתר הם ביקשו להפסיק להתקשר. אסור לאבד תקווה, אני אנסה אחר כך. אני יכול לנסות לנחם קצת את המטלפנים הרבים בשירו של אשר וייסנבך, בן 11 וחצי מרעננה, אמרתי לאבא. אמרתי לאבא, אמרו בטלוויזיה, לשאול את ההורים, איך לעולם באים ילדים? אבא הסתכל בעין אדומה, ולפני שתפסתי חטפתי סתירה. אחר כך, אחר כך, תן קצת שקט, איזה שאלות יש לך אחרי העבודה? כשתגדל הכל תבין, מבחוץ ומבפנים. אמרתי לאבא, אמרו בצופים, לשאול את ההורים, אם יש כסף בקיץ לטיולים. אבא התנקל בעין יבשה, ולפני שתפסתי חטפתי בעיקר. אחר כך, אחר כך, תן קצת שקט, איזה שאלות יש לך אחרי?
אחרי העבודה. כשתגדל תתפור כיסים ומלא מזומנים. אחר כך, אחר כך, תן את השקל. איזה שאלות יש לך אחרי העבודה? כשתגדל תתפור כיסים ומלא מזומנים. אמרנו לאבא, אמרה המורה, לבקש את ההורים לראות טלוויזיה בשביל השיעורים. אבא הסתכל בעין עצומה ולפני שתפסנו חטפנו צמיתה. אחר כך, אחר כך, תן את השקל. איזה שאלות יש לך אחרי העבודה? בביתך תבנה חדרים מלא במקלטים. אחר כך, אחר כך, תן את השקל. איזה שאלות יש לך אחרי העבודה? כשתגדל הכל תבין מבחוץ ומבפנים. פרופסור יתומי, אתה שמעת את השיר, ואני רוצה לשאול אותך, האם אתה באמת חושב שאפשר לחנך את ההורים? בוודאי, בוודאי. צריך ללמד אותם להקשיב לילד. באיזה צורה? לקשור אותם. מה? כן, בלי זה אין סיכוי, אני מכיר אותם. מה, אבל אם הם יצעקו או ימחו או יגידו ש... מה? אז באין ברירה צריך להניח להם על הפה ככה בעדינות פלסטר, או בעברית אגד מדבק, ואז יש סיכוי גבוה שהם יקשיבו. אני מבין. מה יכול הילד להשיג בזמן הזה? אז עדיף שהילד ינצל את ההזדמנות ייחסה לכל הממתקים בבית, ואז לגשת להצעות לטווח ארוך יותר, כמו רשימת מאכלים שהילד אוכב ולא אוכב, שעות שהוא מעדיף שהטלפון יהיה פנוי, כובד מכיס, שעות צפייה בטלוויזיה וכדומה וכנראה וכך הלאה. זאת אומרת שאתה בעצם בעד אלימות נגד ההורים. חס וחלילה, אני אמרתי אלימות? חס וחלילה, הכל בשכנועים, שכנועים. אהה. זה מה שאמרתי, אני אמרתי אלימות. יש... סליחה, אני מצטער שאני... אני לא אמרתי אלימות. אני מבין, אני מבין. כן, בבקשה. תגיד לי, פרופסור יתומי, יש לנו ניסיון קודם שהעסק הזה הצליח? בוודאי, בוודאי. יש באנגליה סוג הורים שרק אחרי שלושה חודשים הצליחו להשתחרר מהכבלים. כן. ועד אז כבר הילדים מכרו הכל. מה אומר לך לקשור? לאמא מגי היקרה, בהצלחה בטסט ותעשי חיים עם המכונית שאבא יקנה לנו. מביתך דנה לוי מאילת. יש לי גורי חתולים טובים ואני מחפש להם בית חם. רונן סיבוני, טלפון 08-234-975, לוד. טלפון 08-234-975. יש אנשים שמקשיבים לילדים גם בלי שיצטרכו לקשור אותם. מעשה תום. מעשה תום. קרן כהן גרה בבית שמש ועוזרת לאמא ללמוד קרוא וכתוב. כדי לאפשר לאמא להקדיש את זמנה ללימודים, עוזרת לקרן בעבודות הבית. קרן גם עוקבת אחרי לימודי אמא בבית ספר למבוגרים תהילה, כדי שתוכל לעזור לה בשיעורי הבית. לא אמרתי שאני רוצה להחליף הורים, אני רק שאלתי שאלה כללית שאני מניח שחולפת במוחו של כל ילד ביום מן הימים, ואת לא צריכה להיעלב ולקחת את זה אישית. אני... מה? את רוצה להחליף? את סבתא? מה, אבל למה? אז היא מחטטת לך קצת במגירות, נו באמת. תארי לך שהיא לא הייתה מחטטת לך, היית אומרת שבכלל לא אכפת לה ממך ומה שקורה איתך. כן. בסדר. כן, אני אזכור את זה גם כשאת מבקרת אצלי. כן. בסדר. טוב. להתראות.
אצלי, אמא שלי הפסיקה לחטט. איך? שמתי שם את ג'וני. ג'וני? ג'וני. אתם לא מכירות את ג'וני? הנה. אוי, זה מאמי, כיזה... כשאימא בטלפון מדברת, כתבה תמר רוזנבלום, בת 11 מנווה שאנן בחיפה. מאיפה? מי זה אמר לך בכלל? כשאימא שלי בטלפון מדברת, באותו הזמן לי היא אומרת. עכשיו תלך לחדר אחר, כי עכשיו אני מדברת עם אסתר. עליה אני מתעצבן לא פחות ולא יותר. ואז הפטפוט מתחיל. דיבורים, דיבורים, משהו לא רגיל. איפה את יודעת? טוב, תראי, סליחה, אני מצטערת. פתאום אימא לאסתר אומרת. אבל את השיחה אני גומרת, באמת. ביי. אימא את הטלפון סוגרת, ואז היא שלי. אך, איזו אימא נהדרת. הלו? כן? כשאימא שלי מדברת בטלפון, אסור להגיד לה מילה. כשאני רק מרימת השפרפרת, אז היא אומרת לי, תעשי את זה קצר. אני חייבת להתקשר אליהם. שישאר בינינו הטלוויזיה הישראלית רוממה ירושלים פיקוד 919-03 אם רציתם פעם ולו פעם אחת להחליף את ההורים, זה משום שקרובים זה לא פיקניק. קרובים זה לא פיקניק, הפעם אם ובן, הבן... אסף. אסף והאם... זוהרה. זוהרה, אתם, אני מקווה, מכירים את כללי המשחק, אני אבקש מזוהרה לצאת, נשאר עם אסף, נשאל אותו עלייך. אסף, איזה מקצוע אמא אוהבת ללמד במיוחד? במתמטיקה. כן? לאן טיילה אמא בטיול האחרון בחוג הטיולים? לירושלים. לירושלים? כן. איזה מאכל תימני הביאה אמא מבית הוריה? כל מיני מאכלים תימני. תן, תן, עשרה. ז'חנון, לואה, חלבה, כל מיני. אתה אוהב את זה? טוב. מה השיר העברי האהוב על אמא? אולי בפרדס ליד השוקת, לא יודע. בפרדס ליד השוקת. טוב, אנחנו נקרא לה ונשאל אותה. זוהרה, איזה מקצוע את אוהבת ללמד במיוחד בבית ספר? מאז ומתמיד אהבתי מתמטיקה. עכשיו בהוראה אני אוהבת ללמד חשבון. זה אפשר להגיד אותו דבר. בסדר, תשובה תואמת. לאן טיילת בפעם האחרונה בחוג הטיולים, עם חוג הטיולים? בחוג הטיולים היינו בשמורת המסרק. כן. דרך בורמה. כן. יחד איתו. או שזה לבד. זאת אומרת, אפשר לקרוא לזה אזור... אזור ירושלים. אזור ירושלים. אזור ירושלים. כל מיני אתרים באזור ירושלים. טוב, הוא זכר בעיקר ירושלים, אז לכן ככה תחמתי את זה. מסרק וזה, גם אתה איתה. איזה מאכל תימני הבאת מבית הורייך הביתה? הבאתי הרבה, לא אחד. גם הוא אומר, איזה? אני יודעת, קובאנה, ג'חנון, מרק תימני, אם תרצה. כן, קיבלתם תשובה תואמת, למרות שיש, זהו, הוא התעקש על מלאוח ועוד... המלאוח, ברור, לא לשכוח. כן, ומה השיר העברי האהוב עלייך במיוחד? השיר העברי, אני אוהבת את שירי ירושלים מאוד. כן, שיר אחד. שיר אחד שאני מאוד אוהבת וגם עסקתי בו לאחרונה בתחום העבודה שלי, וזה עורב ירושלים. מה אתה אמרת? בפרדס ליד השוקת. גם הוא למד את זה איתי. טוב, הוא כנראה אוהב לשיר את בפרדס ליד השוקת. אנחנו נבקש מאסף לצאת, נשאר איתך ונשאל אותך עליו. זוהרה, איך מרגיש אסף את עצמו בין שלוש בנות בבית? בזמן האחרון ככה הוא קצת לא מרגיש כל כך טוב, הוא גדל הנער. רוצה חדר משלו, רוצה קצת פרטיות, אבל בסך הכל היה בסדר עד עכשיו. וביניהם גם בסדר? בסדר. טוב. פחות או יותר. מה היחס של אסף לעובדה שאת מלמדת בבית ספר שהוא לומד בו? אז ככה, זה... לפעמים הוא מבסוט, לפעמים עושים לו בושות. מה זאת אומרת? לפעמים יש סיטואציות כאלה שאמא ככה קצת מפשלת, הוא לא כל כך ככה נהנה מדברים מסוימים, אבל בסך הכל... אני חושבת שהוא אוהב את זה. יוצא לך לגור בו שם? למה לא? בסדר. מה הציור האחרון שאסף צייר? הוא אוהב לצייר בדרך כלל דמויות, בעיקר פרצופים. כן. זה פרצוף כלשהו, גיבורים. עשה משהו מיוחד?
משהו מיוחד לו, דברים קטנים ככה לו, מדי פעם הוא עושה. דיוקנאות, פרצופים. דיוקנאות, פרצופים, כן. מה המאכל התימני, אם כבר עסקנו בזה, שהוא... אהוב עליו. כן, אהוב עליו. הוא אוהב ג'חנון, מאוד בשבת, ומלווח כמובן. טוב, אנחנו נקרא לו ונשאל. אסף, איך אתה מרגיש בין שלוש אחיות? קצת בודד. קצת בודד? מה זה אומר? לא יודע מה זה אומר. קשה? לא, קשה. אני יודע מה, אין לך פינה משלך? אין לי פינה משלי בינתיים. בזמן האחרון דיברנו על מה? דיברנו על חדר משלי, אבל... בינתיים זה עדיין לא יוצא לפה. אבל הן נחמדות, הן נחמדות. נחמדות. כן? תגיד, מה היחס שלך אל העובדה שאימא מלמדת בבית ספר שאתה לומד בו? לפעמים זה מביך אותי. מתי? שהיא נותנת למשל אנשים לתלמידים של הכיתה שלה, והם לומדים כל הזמן, הם לומדים לידינו, אז כל הזמן... באים אליך בטענות? כן. שתדבר איתה בבית? כן. זה ג'וב לא קל. תגיד לי, מה הציור האחרון שציירת או שאתה אוהב? אני אוהב לצייר דמויות. דמויות? דמויות של פנים. פנים. את מי ציירת בפעם הבאה, ככה? לא פנים... לא אנשים מסוימים, לא. כללית. כן. טיפוסים. טוב, מה המאכל התימני האהוב עליך? ג'חנון. כן, לא נשמע, בשבת אני מבין. כן? טוב, אז יש לכם שבע תשובות תואמות, וזה... כבוד, כבוד. כן. בכל מקרה אתם זוכים בספל של שישאר בינינו. תשתו הרבה. תודה רבה. יד הג'חנון. ולהתראות. תודה. פרופסור יתומי, יש לנו כאן, יש לי כאן אמא וילד, שהבעיה שהילד לא אוכל. אתה יכול לעזור לנו? בוודאי, בוודאי, שיכנסו, בבקשה. יופי, אפשר להיכנס. דוקטור יתומי, שלום. שלום. תראה, הילד לא אוכל, נותנים לו תפוח, זורק, גזר יורק, כרוב חורק, עגבניה ובלה. מה לא ניסינו? מכות רטובות, מכות יבשות, מכות חשמל. שברנו עליו צלחות, את כל הסרביס שברנו עליו, מה לעשות, מה לעשות? אני אתן לך לראש, אתה תראה. גברת, תירגעי, ניסיתם, סליחה גברת, ניסיתם אולי בדיבורים? לא. לא ניסיתם בדיבורים. ילד, שלום. שלום. אתה רוצה תפוח? כן. בבקשה. תודה. ילד, אתה רוצה גזר? בבקשה. תודה רבה. למה לא אמרתי? צריך רק לשאול. על כל שאלה תשובה, יקיר אביב. ניסוי קטן בקריאה מהירה. אני עומד להראות לכם שלט קטן ובו משפט מסוים. זה יהיה קצר, לא יהיה לכם הרבה זמן לקרוא, אז כדאי שתהיו מרוכזים. מוכנים? עכשיו כל אחד מכם מתבקש לחזור בקול רם על מה שהוא קרא בשלט הזה. אני בטוח שרובכם אומרים שמה שהיה כתוב כאן זה לא מאמינים, אז תנסו בעצמכם. האמת היא שמה שהיה כתוב כאן הוא לא מאמינים, אז תנסו בעצמכם. פעמיים, אז. מה שקורה הוא שהעין, כשהיא נתקלת במילות קישור קצרות, כמו אז או, היא פשוט מדלגת עליהן. ואנחנו ראינו את זה בניסוי הזה. לא מאמינים, אז תנסו בעצמכם. מכאן 15 מילים על תולעת המשי. תולעת המשי טובה קורים. אורכו של כל קור שהיא טובה יכול להגיע לשבע מאות מטרים. לא מאמינים? וכולי. אם כבר מדברים על משי, הנה ניסוי קטן במשי. מה שאנחנו צריכים זה לוח זכוכית, שני ספרים. אנחנו שמים את לוח הזכוכית בין שני הספרים בגובה של 2 סנטימטר מתחת מעל השולחן. מתחת ללוח הזכוכית אנחנו מפזרים פיסות נייר שקראנו ממחברת ישנה או מפנקס הצ'קים של אבא, לא ברצינות. לוקחים פיסות נייר, לוקחים עכשיו צעיף משי או מטפחת משי, כל מה שיש בבית שעשוי ממשי, ומשפשפים את לוח הזכוכית, ואז מה שקורה הוא שתוך זמן קצר פיסות הנייר רוקדות ברייקדנס. לא מאמינים?
תנסו בעצמכם. זה הכל בינתיים. איפה מחיאות הכפיים? בפעם שעברה הגרילה רוני לבלות מאחורי הקלעים של קרקס. בואו ונראה את העולם הקטן שאליו ילדים רוצים לברוח, וכנראה לא רק ילדים. הזמן שביליתי בקרקס היה זמן משגע ומאוד נהניתי, וראיתי פילים וקופים ונמרים וסוסים ופוני וזברות, ומאוד התרשמתי על הפיל. על הפיל בכיתי וצחקתי ופחדתי ולא ידעתי מה לעשות ואיך, ועוד שנייה אני אפול והוא עולה והוא עושה עם זה. שלא ילך, תגיד שאני רוצה לרדת. אני רוצה לרדת. שלא ילך, בבקשה, לא, בבקשה, לא. אני רוצה לרדת. אליף, אילף, תהי. והקופים, הרמתי אותו ונשקתי אותו, והוא כזה כמו ילד קטן, תינוק כזה. וכשהקוף מתרגל אליך זה מאוד נעים, ואתה הולך איתו וכמו אח קטן. הלכתי קצת אל חבל, קצת. שזה באמת קצת מפחיד, כי הוא כזה שורד ומיילל ואתה נבעל. והאימא שלו כמובן הסתכלה עליי בכזה, מה את עושה לו, מה את עושה לו, מה את מחזיקה אותו, הוא שלי, הוא שלי. פה מהקרקס, שחיה בקרקס ונוסעת כל הזמן עם הקרקס, עם ההורים שלה, הראתה לי את החיים בקרקס. מפיית של מולטי אספטי. היא הסבירה לי איך חיים, וכשיש מורה, ושזה הכל מקובץ, ובחוץ, ויש הרבה ילדים. והיא הסבירה לי את סגנון החיים בקרקס,
אני אומרת שלא הייתי יכולה לחיות בקרקס, כי זה לא הרגשה של שכונה, זה לא הרגשה שאתה עם ביחד וגם אתה סגור, אתה במקום קטן. אבל הייתי נורא נורא שמחה לגור עם חיות, לגור עם קוף או לגור עם משהו קטן כזה שאני יכולה לשחק איתו, הוא יכול להיות לי לשעשוע. ג'וני, אתה הולך להיות הולך החבל הטוב ביותר בין העכברים. תסתכל על שער הצליל ולך ישר אליה, בסדר? בוא, ג'וני, תסתכל ישר בעיניים, כן? ותשמור על שיווי משקל, בוא. וגם תשאיר משהו, ג'וני לטר. פרופסור יתומי, לדעתך צריך להאמין לילד כשהוא אומר שהוא רוצה להחליף הורים? בוודאי, בוודאי. תראה, הרצונו של הילד כבודו הוא כבודו של של הילד רצונו, ווייסה ורסה. איזו דייסה? מה על הילד לעשות? תראה, שילך, שינסה למצוא הורים אחרים, נראה בכלל מי יסכים לקבל אותו, כן? אבל שלא ישכח לקחת פיג'אמה ומברשת השיניים. פיג'אמה ומברשת שיניים, לא לשכוח. שם הרחק, מעבר להרים, ישנה ארץ, ארץ ילדים. כתב רונן בקל, כיתה ה'. פרופסור יתומי, לקשור, לשים פלסטר, להחליף הורים, להחליף ילדים, זה לא קצת קיצוני? בוודאי שזה קיצוני, מי רצה להגיע רחוק כל כך? אפשר היה לגמור הכל בבית, בשקט, על דיבורים, על כוס קקאו, קצת ביסקוויטים, ופלות, שוקולד, פירות העונה, קצת משהו, אולי יש גרטר, משהו כזה. אפשר היה, כמו שאמרנו בפתיחת דברינו, צריך ללמד אותם להקשיב לילד. להקשיב לילד. טוב, שמעתם. למדו אותם להקשיב. ואם זה לא הולך, לקשור. שישאר בינינו, מה שהיה בין שנינו, מה שהיה בין שנינו, שישאר בינינו, שישאר בינינו.
בינינו, מה שהיה בין שנינו, מה שהיה בין שנינו, שישאר בינינו, מה שהיה בינינו, אולי חלף בינינו, אך יישאר של שנינו, הוא יישאר בינינו, מה שהיה בינינו, אולי חלף בינינו, אך יישאר של שנינו, הוא יישאר בינינו. כל הזמן תפוס שם. נו, מילא, נשאר כבר עם מילא. ארבעה ישראלים יגרמו לכך שהשלטונות בישראל יתחילו לאסור את אותם מחבלים ששוחררו. האם פירושה של ההצהרה הזאת שאלה הם בעצם בני ארובה? אני לא שמעתי ששר הביטחון השתמש במונח בני ארובה. מה שאני יודע הוא, ולא שמעתי גם דברים אחרים, שאנחנו את ההסכם נקיים. אבל במידה ומישהו מאלה ששוחררו, או קרוביהם, או מקורביהם, יעסקו בטרור, אנחנו נקה בהם חזק. האם ההסכם הזה עלול להשפיע באיזושהי צורה על המדיניות שהייתה קיימת נקוטה עד עכשיו של שיפור איכות החיים בשטחים? אנחנו את המדיניות שלנו לגבי שיפור איכות החיים לא נשנה. עשינו במשך התקופה האחרונה הרבה מאוד פעולות, ואנחנו נעשה את כל מה שאפשר בכדי להמשיך ולשמור את התחום בין אלה שלוקחים חלק בפעילות עוינת לבין עיקר האוכלוסייה שסולד מאותה, במידה ונצליח, זה יהיה טוב, אבל במידה והגורמים האלה ימשיכו ויעוררו ויציסו, נצטרך כמובן לשקול בהתאם. אתה רואה אפשרות ששחרור המחבלים יוצר אווירה פוליטית נוחה לקידום איזשהו מסע ומתן פוליטי באזור? לא הייתי קושר את השחרור הזה עם איזשהו מסע ומתן פוליטי. אני יודע שיש ערבים שקושרים. יכול להיות. במידה ותיווצר אווירה טובה, זה בוודאי יהיה טוב לכולם. אבל צריך לראות את השחרור הזה כאקט שנועד לשחרר את שלושת השבועים שלנו. וכך צריך לראות את הדברים. יפן עומדת לבקש מלוב להסגיר לידיה את המחבל קוזו אוקמוטו כדי להעמידו לדין ביפן. מקורות במשרד החוץ בטוקיו אישרו כי ישראל השיבה בשלילה על בקשה יפנית שלא לשחרר את אוקמוטו. כשבנו מיכאל גודוס מוסר כי על פי הדיווחים מטריפולי שבלוב, עומד אוקמוטו לצאת לצפון קוריאה כדי להצטרף לאחיו השוהה שם. מטריפולי נמסר עוד כי מיד לאחר שירד מן המטוס שהביאו מז'נבה, התמוטט אוקמוטו והוא הועבר לבית החולים. צהל מגנה את נסיבות נפילתם בשבי של שמונת החיילים שנשבו בבחמדון, אשר שניים מהם שוחררו אתמול. בהודעה שפרסם הבוקר קצין חינוך ראשי בצהל, נאמר כי נפילה בשבי תיתכן רק במקרים קיצוניים ביותר ובנסיבות קשות ונדירות. כיום ברור, אומרת ההודעה, שלא כך היה המצב בעת שנפלו בשבי שמונת החיילים. כתבנו הצבאי משה שלונסקי מאיר כי זו הפעם הראשונה שצהל מגנה בפומבי את נסיבות נפילתם בשבי של חיילים. בהודעה נאמר עוד, יש צורך להדגיש שהמאמץ שנעשה לשחרור השבויים אינו מתן הכשר להליכה בשבי וכי נפילה בשבי איננה דפוס התנהגות. אסור שהמאמצים אשר אנו עושים לשחרור השבויים יביאו לתחושת רפיון בקרב החיילים ויפגעו במוטיבציה להשיב מלחמה. בהמשך המהדורה נביא צילומים בלבדיים מן המטוס שהחזיר את השבויים ארצה, וכתבה מיוחדת על הרגעים הראשונים בדרכים המשתחררים, היה כל העת צוות של הטלוויזיה הישראלית, שהביא צילומים בלבדיים מן השעות האלה, ומן הרגעים הראשונים של החופש. כתבתו של אורי גולשטיין. 8 שעות של עיכוב לא מוסבר חלפו עד שניתן האות לביצוע חלק א' בלשון יבשה, ומילוי חובה של מדינה לחייל על פי ההכרה במטוס הישראלי. עמוס ירון יודע כי הכריע עם אחרים הכרעה קשה, לא לפעול צבאית בתנאים בלתי אפשריים ולהסתכן גם באי שחרור של השבועים וגם בנפילת חיילים נוספים. שמואל תמיר, ראש צוות המסע ומתן בחושב הפוליטיים, כבר יודע לספר על כל השבר המגיע מישראל. הוא מזכיר בשקט שכל אנשי חירות בקבינט הצביעו בעד החילופין. כל יתר הישראלים
לא נתנו דעתם אלא לציפייה המתוחה לראות חיילים ישראלים חוזרים הביתה. בשש שעון ישראל מגיע ניסים סלם. בלי שנשאל, הוא יאמר, סבלתי מספיק, לא? כאילו ענה לכל המחמירים בארץ. הצוות המקבל את פניו יודע בדיוק מה עבר עליו, ודאגה קשה אוחזת בכל אנשי המטוס. אתה מדבר על שבועים, זה תהליך מתמשך. אתה מתחיל להכיר את המשפחה, אתה מכיר את הבעיות שלהם. בסופו של דבר, כשאתה רואה את הבחור, אז ההתרגשות היא אחרת. אתה כמעט אומר שאתה מתקשר אליו משפחתי. כן, לא מתבייש להגיד. הלו, שר הביטחון, שמואל תמיר מז'נב. ליאור, אתה דיווחת? כן, הכל סגור, יודעים, דיווחתי, עזרת לך בעל פה, הכל שישיגו לי את משהו. בסדר, אין לא. יצחק? שמואל. בסדר, יצחק. אני שמח להודיע לך שניסים סלם כבר לבידינו. הכל מתקדם בקשורה, פרט לאיחור. והשניים האחרים בידי הצלב האדום הבינלאומי. ואני מניח שנחזור בין 11 לחצות. חולפות שעתיים נוספות, שלב בית מגמר, עוד מחבלים שוחררו בישראל. ואז ניתן למשש את התמורה בעין ולראות בחור בשם יוסקה גרוף, שאך מעטים יודעים כיצד נהג בתוך הכלא, איך בתוך הלחץ שהיה נתון בו עמד לצידו כל ההיגיון הצלול, ורוח של בחור שגדל על ערכים של מעורבות חברתית עמוקה, שצריך לתת לסייע לאחרים, והפעם, רק הפעם, הוא היה זה שנזקק לסיוע מהחברה. עכשיו, אחר כך, עכשיו אני לא זוכר כלום, מה אתם רוצים? לא כעת, יוסקה, לא כעת. כתבת משהו על השיר ה-83 שכתבת, נכון? שיר על אושר, כן. מה? שיר על אושר, השיר ה-83 שלי. אם אתם רוצים לשמוע עכשיו זה מסובך. אתה צריך להתארגן. צריך לחפש. גודש של רגשות נעלים. העולים על גדות הלב. שפעה של תחושות מרהיבות ומשחיזות קצות כל הנימים. זרימה של שלווה מוזרה ואושר בלתי תלוי. כל תו, תג והברה מתמלאים בחיות נפלאה. כל שבריר שבהוויה מתנער מן העייפות המנוונת. כל הנרפות העצלה רוטטת מעוצם הזרימה. גל אחר גל, נחשול או רודף נחשול. גלי הים השוטפים ופורצים מחסום המעוצב בחול. יוסקה, היה לנו רושם כל הזמן שאתה נותן תמיכה להורים שלך במקום אולי ההפך. כלומר, שהחזקת יוצא מן הכלל מעמד בשבי. מאין הכוח הזה? מאין הכוח? פשוט קרה, אני לא יודע. פשוט קרה. בדרך כלל אני הייתי די אפור בחיים שלי, לא הייתי מיוחד, אבל זה פשוט קרה. אולי בלעד דווקא שהייתי אפור, שלא ציפיתי עם עצמי לשום דבר. אז זה קרה, אני שואל את עצמי, אני גם כן שואל את עצמי איך זה קרה. פשוט אני חושב שהייתי אפור, זה הכל. לא ניסיתי להילחם יותר מדי בדברים, לא ניסיתי גם לא בעצמי וגם לא בדברים שאולי קרו שם. ניסיתי פשוט להיות אני עצמי. וזה הלך. אני אגיד את האמת, המגמה הראשונה שלי זה היה לשמור על השפיות שלי. הקרבתי הרבה דברים בשביל השפיות שלי. את הגאווה האישית שלי בייחוד. וזהו, זה פשוט קרה, זה הכל. עוד 4 שעות. מחכים לחזי שי, סיפור של בחור שעוד ידובר בו רבות. ועוד כמה שעות יהיה בבית. סיפרו לנו שהיית גיבור גדול. אתה מרגיש טוב? יש לך ילדה גדולה כבר חביבי. כן, יש לך אישה נפלאה והורים יקרים. ויש לי גם ממשלה נפלאה. כל טוב. כל טוב. אתה עכשיו תעלה איתנו למטות ואנחנו נפלאים ארצה. חזי שי ישב 2 בכלא וידע כי רבים מחבריו, גם אנשי צבא, מקצת מבני המשפחה, חשבו שהוא איננו בין החיים. הוא ידע כי ג'בריל יכל להורגו בלי שהתבקש אפילו להסביר. הוא היה נהדר, ובמשמעות של פעם נהדר היה מת. עכשיו הוא מגיע. הכל בסדר, אצלך בבית.
אבא שלך מאוד מאוד דאג, אבל יהיה בסדר. בוא, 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 ובאיריס, ובמאיה המטרפת. מותר לך להתרגש, מותר לך. בוא, שב, בוא. טוב. אבי. אדם נולד מחדש. כן, שני החבר'ה כבר הגיעו.